בעצם, רגע, אני אעמוד שהאור של המקרן לא יהיה. אוקיי, טוב, אז אנחנו ראינו שמתחיל איזשהו מאבק בין יונה לבין הקדוש ברוך הוא, שעניינו סיפור הבריחה בעצם, אבל במישור אחר, לא רק במישור הגיאוגרפי. כי הסערה לא מיועדת להחזיר את יונה אל החוף. אפשר היה איזה רוח איומה שמחזירה את האונייה אל החוף, אבל במקום זה הסערה מיועדת להוציא תפילה. היא מוציאה תפילה מהמלאכים, ומיונה היא מוציאה ירידה לחדר וללכת לישון. תחשבו כמה שהסיפור הזה מזכיר ישיבה תיכונית, נכון? ורב החובל יורד אליו לחדר ומנער אותו בחדר שלו ואומר לו, יש עכשיו תפילה, מה אתה עושה פה בחדר? ויונה לא מתפלל. והמאבק הזה של כן להתפלל או לא להתפלל נראה במבט ראשון נורא מוזר, אבל אם חושבים על זה שתפילה, או נגיד את זה קצת יותר פיוטי, לעמוד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, וסוג של קשר, הרי שמי שבחר לברוח מלפני השם, לא רוצה לעמוד לפני השם, כי ברגע שהוא יעמוד לפני השם, הבריחה נכשלה. רב החובל אומר לו, לך תתפלל, ויונה לא עונה בכלל, כי הוא לא מתכוון להתפלל. טוב, יודעים המלאכים שעתידים לקרוא את הספר הזה ביום כיפור, ואומרים, נו, מה הפתרון שמציע לנו יום כיפור כדי לדעת מה לעשות? ואמרו, איש אל ראהו, לכו ונפיל לגורלות, ונדעה בשלמי הרעה הזאת לנו, והפילו גורלות, ויפול לגורל על יונה. פעם זה יונה לעזאזל במקום סעיר לעזאזל, אבל בסופו של דבר זורקים את שניהם. אגב, סתם תדעו שיש באמת הרבה שבונים מיילכים גדולים על יונה ויום כיפור והגורלות וכן הלאה. אני לא יודע, אני חושב שזה סתם יוצא נחמד, אבל מי יודע, אולי זה גם היה קשור למנהג. לכו ונפיר על הגורלות ונדעה בשלמי הרעה הזאת לנו ויפולו גורלות ויפול הגורל על יונה. כן, משמיים מצביעים עליו ואומרים לאנשים, שימו לב, והוא בחק יוטל את הגורל ומאדוני כל משפטו, האיש שבגללו השערה זה יונה. ויאמרו אליו, הגידנה לנו באשר למי הרעה הזאת לנו? מה מלאכתך ומאין תבוא? מה ארצך ואי מזה עמדת? למה הם שואלים כל כך הרבה שאלות? מה כל השאלות האלה בעצם מבטאות? מה הם יודעים ומה הם לא יודעים? הם יודעים שזה קשור אליו, מה שהם לא יודעים זה למה זה קשור אליו. יכול להיות לדעתם שאפילו יונה לא יודע למה זה קשור אליו. ולכן הם שואלים המון שאלות שהמטרה שלהם היא לברר מה ההקשר. אני ככה אגיד במין סוגריים כאלה, שנחמה ליבוביץ' נוטה לחשוב שמה שיש כאן זה לא סדרת שאלות מסודרת שהם שואלים אותו, אלא פוליפוניה. כלומר, הרבה מאוד קולות מעורבבים ביחד שכולם שואלים שאלות. כלומר, כל המלאכים הנרגשים, כל אחד יורה את השאלה שיש לו. אני לא בטוח שההסבר הזה פה הוא נכון, אבל יש מקומות בתנ"ך שבהם זה ממש כך. כלומר, שהכתיבה מופיעה בצורה מבולגנת ומגובבת כדי להגיד, הרבה אנשים מדברים ביחד. אני אתן לזה דוגמה אחת, נחמדה מאוד. כאשר שאול בשמואל א' פרק ת' הולך לחפש את האתונות, הוא פוגש נערות שיוצאות לשאוב מים, והוא שואל אותן, היש בזה הרועה? כלומר, האם הרועה נמצא כאן? והתשובה שהנערות עונות לו, אני רגע, כן, הם העולים במעלה העיר והם המצאו נערות יוצאות לשאוב מים, והם אמרו להן, היש בזה הרועה? ותעננה אותם ותאמרנה, יש, הנה לפניך, מהר, אתה כי היום בא לעיר, כי זבח היום לעם בבמה, כבואכם העיר, כן תמצאו נותו, בטרם יעלה הבמת הלאכול, כי לא יוכל לעמד בו, כי הוא יברך הזבח, אחר כן יוכלו הקרואים, ואתה עלו, כי אותוך היום תמצאו נותו. עכשיו, פה הציעו כמה מחוקרי המקרא, וזה בעיניי נורא נורא משכנע, שרצף המשפטים האלה שהם גם חוזרים על עצמם והם גם לא כל כך מתחברים ביחד, כן? אותו כי היום תמצאו נותו, נגיד, נועדו להקליט את התשובה ששאול שומע.
מה הוא שומע? הוא שומע המון להקת בנות שעונות ביחד, והדברים מתפרצים אחד בתוך השני, וזה מייצר אולי חלק מהעיצוב של הדמות שלו בתור אדם מקסים כזה, שכולן רוצות לענות, בניגוד לאפשרות האחרת, שהוא ישאל וכולם תשתוקנה ואיזה אחת תפלוט מילה או שתיים רק כדי להיפטר ממנו, כן? יש גם דמויות כאלה. למה כאן אני מניח שמדובר באמת במה שמכנים לשון הדיות שבמקרא, כלומר התנ"ך מחכה דיבור של בני אדם? כי זה לא סדור, זה באמת מבולגן. לעומת זאת פה, אני חושב שהשאלות הן בעצם שאלות טובות ומסודרות. קודם כל אולי אתה יודע מה התשובה, ואם לא, אז בוא תספר לנו במה אתה עובד, מאיפה אתה בא, באיזה ארץ אתה גר, בהנחה שבאת ממקום שהוא לא ארצך, מה העם שלך, כי המרחב הגיאוגרפי והלאום הם לא אותו דבר בהכרח בתקופת המקרא. אז שומע יונה את כל השאלות האלה, אבל הוא יודע מה התשובה, והוא לכן מדלג ישר לתשובה לשאלה 5. ויאמר עליהם עברי אנוכי, ואת אדוני אלוהי השמיים אני אראה, אשר עשה את הים ואת היבשה. ויראו האנשים יראה גדולה, ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים כי מלפני אדוני הוא בורח, כי יגיד להם. תראו איזה פסוק מוזר. כי ידעו האנשים כי מלפני אדוני הוא בורח, כי יגיד להם. מתי הוא יגיד להם? אני חושב שהכי סביר. אחרי שהוא אמר שהוא יראה את השם, נכון. כלומר, מה שהוא אמר זה בעצם כך. ואת השם אלוהי השמיים אני אראה אשר עשה את הים ואת היבשה, ומפניו אני בורח. במקום לכתוב בצורה אלגנטית בשלוש מילים, ומפניו אני בורח, בחר ספר יונה לכתוב את זה ככה. כי, מה זאת עשית? כי ידעו האנשים, כי מלפני אדוני הוא בורח, כי יגיד להם. זה כאילו ממש לכתוב ככה, על העוקם. למה? לכתוב ב-11 מילים מפותלות את מה שאפשר היה לכתוב בשלוש מילים פשוטות. זה קשור ברמה העקרונית לאותה תופעה שדיברנו עליה כשדיברנו על התשובה לחידת הבריחה של יונה. זוכרים? אמרנו השאלה עולה בפרק א', התשובה רק בפרק ד', ושאנחנו כקוראים צריכים לתת אמון ביצירה הזאת שאנחנו קוראים, שהיא מספקת לנו את המידע מתי שהיא רוצה שנדע אותה. אז מה האפקט שנוצר מזה שאנחנו שומעים שהוא אמר להם שהוא ברח רק בסוף ולא בהתחלה? בואו תקראו פה את הרצף, זה ממש מורגש. עברי אנוכי, ואת אדוני אלוהי השמיים אני אראה אשר עשה את הים ואת היבשה, ויראו האנשים יראה גדולה. מה האפקט שנוצר פה? אבל פחד, יראה אל מול השם. ואולי יותר מזה, ככה אני אדלג על לאבן עזרא, כשכתוב ויראו, אבן עזרא שיש לו רגישות גדולה למילים, אומר כנגד שאמר, אני ירא. זאת אומרת, יש פה זיווג של הטענה של יונה שהוא ירא את השם אשר עשה את הים ואת היבשה, ואת התגובה של האנשים, שיראים יראה גדולה. עכשיו, בואו נשאל מה היה קורה אם היה כתוב פה, ומפניו אני בורח, ויראו האנשים יראה גדולה, ממה הם יראים? מזה שהוא בורח, כלומר מזה שהוא סיבך אותם. אבל מה קורה אם כשאנחנו קוראים ויראו האנשים יראה גדולה, אנחנו עוד לא יודעים בכלל שהוא אמר להם שהוא בורח? מה אז אנחנו אומרים? למה הם יראים יראה גדולה? איך אתה יודע שהוא סיבך אותם? או איך הם יודעים שהוא סיבך אותם, סליחה. אז ממה הם יראים? מהשם. כלומר, כשהוא אומר, אני ירא את השם אלוהי השמיים אשר עשה את הים ואת היבשה, והם שומעים, ופתאום, ויראו האנשים יראה גדולה, אנחנו אומרים, מה שהוא קרה להם. הם אגב מפסיקים להיות מלאכים. הם הופכים להיות אנשים. כי פתאום הם לא ממלאי פונקציה, זה לא השומר בכניסה לקניון, זה פתאום האדם שנמצא מאחוריו. ואנשים יראים יראה גדולה, כי הם פתאום שמעו, אותם אנשים שבתחילת הסיפור התפללו איש אל אלוהיו, שיש אלוהים אחד, שהוא אלוהי השמיים, אשר עשה את הים ואת היבשה. עכשיו, כל זה משכנע רק אם לא שמענו עדיין, שהם יודעים שהוא בורח. ואני חושב שזה האפקט שהסיפור רוצה ליצור.
בסוגריים אני אגיד שמישהו חובבים את המבנים הקיאסטיים וכל הדברים האלה, יטענו שיש לסיפור של הבריחה של יונה מבנה קיאסטי, שהלב שלו הוא באירוע אנשים יראה גדולה, ואז הדברים של יונה מתחלקים לשניים באופן קיאסטי לפני ואחרי המהפך שחל בדמות של המלאכים. אני לא כל כך אוהב ללמד באמצעות מבנים בשנים האחרונות, אז אני לא מציג את המבנה, אבל יוני גרוסמן למשל כך מלמד את זה. טוב, בוא נמשיך לשאלה שלהם. ויאמרו אליו, מה זאת עשית? כל מי שרגיל בעברית המקראית היה מצפה שתופיע פה עוד מילה אחת. ויאמרו אליו, מה זאת עשית לנו? מה ההבדל בין השאלה מה זאת עשית לבין השאלה מה זאת עשית לנו? בוא נתחיל מהשאלה השנייה. מה זאת אומרת מה זאת עשית לנו? לכולם, לעולם. לעבוד דווקא למישהו ספציפי. אתה עונה על מה זאת עשית. כן. מה המשמעות של השאלה מה זאת עשית לנו? משהו שנוגע אליי. נכון, כלומר זאת לא שאלה בעצם, זאת תוכחה. שאומרת... סיבחת אותנו. בדיוק, סיבחת אותנו. לך יש מריבה עם אלוהים, תפתור אותה. מה באת לספינה שלנו? להביא את חמת זעמו של הקדוש ברוך הוא גם עלינו. מה קורה כשהמילה לנו נמחקת ויש מה זאת עשית? הקטנה. מה? הקטנה כלפי הקדוש ברוך הוא. אני לא חושב. כשהם אומרים לו, מה זאת עשית? פשוט שואלים אותו, מה זאת עשית? לא, אני לא חושב שזאת שאלה, זאת שאלה רטורית. מה זאת עשית? אתה חושב, בעברית מקראית, אנחנו בעברית מודרנית, היינו אומרים? מה חשבת על עצמך שאתה עושה? זה לא באמת שהם מצפים לתשובה. נכון, הם לא מצפים לתשובה, הם מתכוונים להגיד בעצם. שהוא לא טוב בשבילם. שהוא לא טוב? שים לב, אתה אומר בשבילם, אבל הם לא אומרים בשבילנו. בשביל עצמו. באופן כללי. באופן כללי, כשבן אדם שואל מה זאת עשית, הוא שואל, תגיד, מה עבר לך בראש שעשית דבר כזה? כשהוא שואל מה זאת עשית לי, הוא שואל, אתה החלטת לעשות את מה שאתה רוצה, למה סיבחת אותי בבעיות שלך? כלומר, מה שכאן מתברר זה שהמלאכים אומרים, טוב, בוא נניח לרגע את עצמנו בצד, בוא נניח את השערה בצד, את זה שאנחנו הסתבכנו, ובוא נשאל אותך שאלה פשוטה, אתה עובד את השם אלוהי השמיים אשר עשה את הים ואת היבשה, וככה אתה מתנהג? מה זאת עשית? ורק במה זאת עשית אנחנו שומעים, מה זאת אומרת, איך הם שואלים מה זאת עשית? כי ידוע, אנשים, כי מלפני אדוני הוא בורח, כי יגיד להם. וברגע שהוא אמר להם את זה, הם נדהמו לגלות שהוא מעז לברוח מפניו. עכשיו, השאלה מה זאת עשית היא באמת השאלה שלנו. דמויות המשנה מדובבות אותנו, מדבבות אותנו. כלומר, אנחנו שואלים את עצמנו את השאלה הזאת, מה הוא חשב לעצמו, וגם הם שואלים עכשיו. טוב. יונה לא עונה, כי תשובה לא מתבקשת פה, אבל בכל זאת יש, סליחה, תשובה כן מתבקשת פה, אבל לא תשובה לשאלה. אבל, אוקיי, הם סיימו, הם הוכיחו אותו מה זאת עשית, והסערה ממשיכה. ויונה לא מנדב שום דבר, הוא כאילו יושב בנחת, בינתיים האונייה עומדת לטבוע, ואז ויאמרו אליו, תראו כמה הוא פסיבי, הוא לא יוזם כלום מעצמו. מה נעשה לך וישתוק הים מעלינו כי הים הולך וסוער? שערה מתגברת ומתגברת, בוא תגיד לנו מה לעשות. עצם זה שהם שואלים, הם כבר מראים את עצמם כאנשים נחמדים. בדרך כלל, אם אתה שומע שמישהו סיבך אותך בצרות כאלה, אתה לא תמיד מדבר עם הפה. אולי הם גם אומרים לעצמם, צריך לנהוג בזהירות שלא נעלה לנו את חמת זעמו של אלוהים, אבל אני רוצה לטעון שזה יותר מזה. ואמר עליהם, סעוני והטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם, כי יודע אני כי... ושלי השער הגדול הזה עליכם. אומר להם, יונה, טוב, אם אתם רוצים שהשערה תיפסק, מה תעשו? תזרקו אותי אל הים. קודם כל, איך אפשר להפסיק את השערה? להתפלל, זה הרבה יותר פשוט. כשיונה אומר, אם אתם רוצים להפסיק את השערה, תזרקו אותי לים, מבחינתו, מה שהוא אומר, זה אני לא עומד להתפלל, גם אין לי שום אינטרס להפסיק את השערה. הוא לא אומר להם, תזרקו אותי לים, אלא אם אתם רוצים לדעת מה לעשות, כי הים הולך וסוער, אז הפתרון הוא לזרוק אותי לים. כלומר, הוא לא רוצה למות, הוא מוכן למות. אבל מה הוא לא עושה? שהוא היה יכול לעשות. חוץ מלהתפלל, מה הוא יכול היה לעשות כדי לסיים את השערה? לקפוץ. למה? הוא מפיל את זה עליהם. תראו, זה נכון, יונה מבחינתו הוא פסיבי בצורה מדהימה. שמה תאמרו לא אכפת להם, הם מלאכים, מסוכסים, סכין בין השיניים, זורקים אנשים כמו יונה לים לפני ארוחת בוקר. אולי זה נכון באופן כללי, אבל לא בסיפור הזה.
מה התגובה שלהם? ויחתרו האנשים להשיב אל היבשה ולא יכולו. האנשים שומעים שהפתרון הוא לזרוק את יונה לים, ואז מה הם עושים? למה הצעד הזה לחזור ליבשה הוא צעד משונה, חסר היגיון במבט ראשון? אמרו להם איך להפסיק, זה צד אחד של הדברים, וצד שני של הדברים. אני מסכים, אני רוצה לנסח את זה טיפה אחר. בוא נניח שאתה נמצא בסערה איומה, אתה יכול להתחיל להתפלל ולזרוק את הסחורה, או שאתה יכול, לכאורה, לחזור ליבשה. למה הם לא ניסו לחזור ליבשה קודם? מעל כורכן, אנחנו צריכים להבין שזה לא פתרון סביר. אז למה הם מנסים לחזור ליבשה כאן? אני חושב שזה הכיוון. מה מניע אותם דווקא עכשיו לנסות לחזור? ייאוש, לא בטוח. יש משהו שגורם להם אומר להגיד, טוב, חייבים לנסות לחתור ליבשה. כי אם לא, אז מה? נאלץ להרוג את יונה. כלומר, האנשים האלה, לא רק שהם לא מעוניינים לזרוק אותו לים, הם מנסים לתת עוד צ'אנס אחד כדי לא לאלץ לזרוק אותו. לא די בזה, תראו את ההמשך. ויקראו אל אדוני, אותם אנשים שרק בתחילת הסיפור היה כתוב עליהם, שהם מתפללים, איש אל אלוהיו, ויזעקו איש אל אלוהיו עכשיו, ויקראו אל אדוני, י' כ' ו' כ'. וזה נורא חשוב לציין, כי גויים כמעט אף פעם לא מתפללים ל' כ' ו' כ'. זה שם שהוא כמעט ורק בשימוש של בני ישראל. אבל מאיפה הם יודעים לפנות להשם בשמו הפרטי? כי יונה אמר את שמו, אמר את י' כ' ו' כ', לא היה שמיים אני אראה. ואז הם אומרים, ויאמרו, אנא אדוני, אל נא נובדה בנפש האיש הזה. ואל תיתן עלינו דם נקי, כי אתה אדוני, כאשר חפצת, עשית. יונה מפיל אותם לתוך קונפליקט מוסרי. הכרתם המוסרית אומרת שלזרוק את יונה לים הסוער, זה פשע. זה צד אחד של הדברים. ומצד שני, הם רואים בעיניהם, מה הם רואים בעיניהם? שאין ברירה. למה אין ברירה? מה גורם לזה שאין ברירה? נכון, אבל מה הגורם? מבחינתם, תראה את התפילה שלהם עצמה. הקדוש ברוך הוא. והם אומרים, אף על פי שרוצים היינו שלא לזרוק את יונה אל הים, מה יכול לעשות האדם מול אלוהים? ואם אלוהים רוצה, הוא עושה את אשר הוא חפץ, והכוונה היא, אנחנו כמשרתיו נעשה את מה שהוא חפץ. כלומר, אדם יכול לפעמים לעמוד בקונפליקט מוסרי מול רצון השם. וכשהוא עומד בקונפליקט, הוא צריך להגיד להשם, קשה לי מה שאתה רוצה, אני לא מזדהה עם מה שאתה רוצה, אבל אתה השם כאשר חפצת עשית. זה לקח דתי מעניין. למי היה כדאי לשמוע אותו? ליונה, נכון? כלומר, אם יש דמות שהלקח הזה שהם אומרים בתפילתם היה צריך להישמע באוזניה, זה יונה. יונה, שכאשר השם מצווה אותו, הוא לא אומר, הכרתי המוסרי, הוא פשוט בורח. אחרי שהם מתפללים את התפילה הזאת, שמבטאת את העדינות המוסרית שלהם, ויסו את יונה ויטילוהו אל הים, ויעמוד הים מזעפו. עכשיו פה רוב האנשים זוכרים שלוויתן בולע את יונה, אבל קודם כל לוויתן זה מסבא ג'פטו, ודבר שני, כמו שאתם רואים, זה לא פה. כי יש לנו עוד פסוק אחד בפרק. מבחינת, תנסו רגע לדמיין את זה כסרט, כלומר, או כמחזה, שזה מוצג. יונה נזרק אל הים, בלו בלו בלו, נעלם. אבל אנחנו לא עוקבים עם המצלמה עכשיו אחרי יונה, אנחנו נשארים על הסיפון, כי על הסיפון עצמו יש התרחשות נוספת, שהיא ראויה לציון אפילו כשיונה לא נמצא כאן. ויראו האנשים יראה גדולה את אדוני, ויזבחו זבח לאדוני, וידרו נדרים. מה הם זובחים? מה נשאר להם לסיפון לסבוע? תראה, אני לא חושב שהם רוקנו את כל בטן האונייה, שזה אגב צעד לא נבון, כי כשאתה רוצה להקל משקל, יש גבול מסוים, שאם הספינה עמוסה מדי, אז עודף משקל יכול לגרום לגלים לחסות את הסיפון בקלות. אבל ספינה ריקה לא מתמודדת טוב עם שערה. מה? היא מתהפכת. כלומר, מה שאני מניח זה שכשאתה יוצא למסע ארוך, אתה דוחס כמה שאתה יכול,
והם הורידו את המשקל שיאפשר יציבות וציפה ואופטימלית וציפה אופטימלית. אני לא מבין בזה הרבה, כי אפילו הטנק ששירתתי בשריון לא היה אמפיבי, מה קורא לי, המילים מצטבחות לי, כלומר לא היה אטום למים, אוקיי? אז איך בדיוק מתמודדים עם שערות, לא יודע. אבל התגובה שלהם מעניינת מכמה בחינות. קודם כל הם זובחים זבח, כלומר יש להם כנראה אוכל מוכן, למרות שתיאורטית זבח יכול להיות גם, בדרך כלל זבח הוא בעל חיים, ויכול להיות שיש להם כמה כבשים שם, מה? בעדות הוא בעל חיים. ביהדות. כן, אבל תיאורטית אפשר היה לדמיין מנחה, אם תרצו. אבל אני לא חושב שצריך להניח את זה, כי בספינות היו מחזיקים גם בעלי חיים בדרך כלל, כדי שיהיה מזון טרי, והיה להם מה שהיה להם. ויזבחו זבח לאדוני, אבל גם וידרו נדרים. עכשיו, הצעד של וידרו נדרים הוא מעניין. הוא במובן מסוים נדר לא תואם את האינטואיציה הדתית, הרוחנית, שיש בעולם שלנו. כי אנחנו מאוד מאוד אוהבים ללכת עם הלב. ככה מחנכים אותנו כל הזמן, כן? תעשה מה שהלב שלך אומר לך. כאילו הלב הוא ישות נפרדת מהאדם, שיש לו איזו חוכמה עצומה, ורק הבעיה היא שיש נתק בין האתה שלך לבין הלב שלך, ואם תצליח לדבר איתו, הוא יגיד לך מה צריך לעשות. עכשיו, זה דבר מופלא, כי זה נמצא בכל מקום. תחשבו על, וואי, אני לא יודע אם זה יובל המבולבל, זה דוד חיים, אני לא יודע, אבל כאילו, הרבה פעמים טקסטים ושירים וספרים של ילדים עוזרים להבין את הערכים האלה. בואו תחשבו למשל על שיר, אני בטח משבש את המילים, אבל כמו, אני מאמין בעצמי כי אני זה אני והאמת בתוכי, ואם רק אתחבר אל עצמי, אמצא את הדרך שלי. בואו תנסו לרגע לנסח את זה מקראית. נשמע טיפה אחרת. במקום אני מאמין בעצמי, הוא יגיד אני מאמין בך, בהשם, כי אתה אלוהים, והאמת עמך או בך, ואם רק אתחבר אליך, אמצא את הדרך שלך. כלומר, פעם האמת הגדולה שאנשים ניסו להגיע הייתה אצל אלוהים. הם לא חשבו שבלב שלהם מתחבא איזה חכם סיני זקן, או באמת הודי, כי הולכים לחפש את זה בהודו, אז אני מניח שזה צריך להיות חכם הודי שמתחבא. והוא יודע את כל האמיתות, ואם רק נשאל אותו, הוא גם יגיד לנו. עכשיו, ולכן אנחנו נוטים להניח שאם הלב שלך לא אומר לך בפשטות לעשות משהו, אז כנראה שזה לא מה שאתה צריך לעשות. הנדר הוא דבר מעניין, כי הוא מבין בעצם שהנטיות של הלב הן מאוד חזקות, אבל מה שיש להם בעוצמה, חסר להם באורך. אתה יכול לפעמים לראות, אני לא יודע מה, איזו מודעה מרגשת של איזה ילד בן 10 צמוק כזה מסכן חולה סרטן שעולה לך בפיד שאומר אני לא רוצה למות, ואתה מרגיש שאתה עוד רגע מת, אבל אז אתה עושה עוד גלילה קטנה בפיד, וזהו! עבר! כאילו 10 שניות אחר כך אתה אפילו לא זוכר שראית את המודעה. והנדר, מה שהוא מנסה לעשות, זה להתמודד עם הלב ההפכפך. אומרים שאין אפיקורסים בשוחות. אבל למרבה הפלא, בין משוחררי המלחמות, דווקא יש אפיקורסים. כי באותו רגע, אז הוא רוצה להתפלל, אבל אחר כך הוא שוכח. עכשיו, מה שהנדר עושה, זה בעצם להגיד, אני את ההרגשה שאני מרגיש עכשיו, אני רוצה להמשיך לפעול על פיה גם בעתיד, גם אם לא תהיה לי עדיין אותה תחושה, אם התחושה כבר תחלוף. אני רוצה לכבול את חיי אל התחושה הזאת שיש עכשיו. תחשבו על התרת נדרים, כן? שבו אתה מודיע שהרצון האמיתי שלך הוא, ולכן גם אם יום אחד תגיד אחרת זה בטל, לנוכח הרצון האמיתי שאותו הפגנת עכשיו. תחשבו, דוגמה מאוד יפה נוספת, מזמור קוף למד זין בתהילים, שבו המשורר מודיע, בהתחלה אומר, אומרים לי שירו לנו משיר השם, משיר ציון, איך נשיר את שיר השם על אדמת נחר? אי אפשר, הוא אומר, אני לא מסוגל לשיר. אבל אז הוא צריך להגיד, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרך, אם לא עלית ירושלים על ראש שמחתי. מה הבעיה? אם אתה מרגיש את האבל לירושלים, אז אל תנגן. ואם אתה לא מרגיש, סבבה, תזרום עם זה. הוא אומר, לא, אני יודע שיום אחד אני אתרגל להיות בגלות. ואני אשכח כמה זה נורא לנגרן את שיר השם על אדמת נחר. ואני מנסה לכבול את
האינטואיציה, את הרגש שיש לי עכשיו, לכבול באמצעותם את העתיד, באמצעות המילים. לידור נדר, זה אומר שאם אני אשכח ואשיר, אם אני אשכח ואנגן, אני אשיר, מה יקרה לי? הלשון תדבק. אני אנגן, היד תיבש. כלומר, האמירה היא בעצם, אני מנסה לכבול את הגוף שלי, לא לרגשות שיהיו לי אז, בעתיד, אלא לרגשות שיש עכשיו. זה נדר. וזה מה, מה שהם אומרים כאן, זה אנחנו, את היראה הגדולה שאנחנו יראים את השם עכשיו, אנחנו רוצים להמשיך לראות גם בעוד שנה. עכשיו, כשאתם מסתכלים על התמונה הזאת, אתם יכולים לשאול את עצמכם, מה קרה כאן שאנשים יראים יראה גדולה את השם? אז בהתחלה היה שער גדול בים, וכתוב ויראו המלאכים. אחרי זה יש גם התחזקות של השערה, ויש ויראו האנשים יראה גדולה. אתם רואים, יראה הופכת ליראה, יראו יראה גדולה, זה מתארך. ועכשיו יש ויראו האנשים יראה גדולה את אדוני. זה עוד יותר ארוך. אבל מה קורה בצד השערה? מפסקה. למה היראה שלהם מעמיקה כשהשערה פוסקת ולא מתפוגגת? ממה יש להם לפחד? מה? זה הוכחה חוטפת. כן, אבל ממה הם יראים? מה מאיים עליהם? זאת שאלה מכשילה, כמובן. ממה הם יראים? הם יראים מהשם, מה זאת אומרת? איזה יראה... זאת, איך נקרא? זאת יראת כבוד, זאת יראת הרוממות. הם, בהתחלה, כאן הם יראו מפני השערה. פה אתם זוכרים שקראנו ויראו אנשים יראה גדולה, יש איזה מין התלבטות. האם הם יראים בגלל השערה, או הם יראים בגלל שמו של השם? כאן זה לגמרי ברור. ויראו האנשים יראה גדולה את השם, אבל זה כבר לא קשור לשערה. זה קשור לאותו אלוהים שמקים שערה לדממה. טוב, עכשיו, בזה אנחנו מסיימים את פרק א', ורואים שהדמויות של המלאכים עוברות תהליך מאוד מאוד מרשים, ויונה לרגע נשכח מאיתנו. עכשיו, הסוף של פרק א' קצת דומה, אוקיי, אתם צופים בסדרה. ואז לקראת סוף הפרק, אתם רואים את המכונית עם הגיבור נוסעת בפיתולים של הערים, ושששט, אפה אל הים, בלו בלו בלו, שוקעת. אתם תקועים עם שני רגשות סותרים במקביל. הם לא מקזזים אחד את השני, הם פשוט מתקיימים ביחד. רגש אחד אומר, אוי ואבוי הוא מת. ורגש שני אומר, לסדרה קוראים יונה. זה היה פרק א', ואם הוא מת בסוף פרק א', אין פרק ב'. כלומר, הוא... אתם גם יודעים שהוא נפל לים וטבע, וגם יודעים שהוא לא טבע. רק... זה כאילו מתרחש, מרחף במקביל, ואז מגיע פרק ב', אתם רואים את הפרומו, עוד פעם המכונית נופלת להם, אבל אז, לא יודע, נזרוק רעיון מופרך, מגיע דג גדול ובולע את המכונית ומוציא אותה לחוף. משהו כזה מוזר. טוב, רק נעבור על העניין הזה, שאני מדבר עליו, זה בעצם מה שקורה אצלנו עם תפילת יונה. פרק ב' עוסק ביונה במאי הדג, הוא פרק... שמורכב משני רכיבים, חלק אחד הוא סיפור וחלק אחד הוא פרוזה. זה ששתקתם ולא, זה אומר או שהלועזית שלכם בעייתית או שהבעיה היא בקשב. אני צריך לסיים בבחצי, נכון? אני ממש מתחיל שיעור מיד אחרי. טוב, אז אנחנו נעשה מרוץ על פרק ב' בתשע דקות. תראו, פרק ב', החלק הפרוזאי שלו נורא נורא ארוך. גם אין לנו כל כך זמן, ובכל זאת נקרא את החלק הפרוזאי של פרק ב' לסבר את האוזן. וימן אדוני דג גדול לבלוע את יונה, והיא יונה בימי הדג שלושה ימים ושלושה לילות, והתפלל יונה אדוני אלוהיו ממי הדגה, ויאמר אדוני לדג וקט יונה אל היבשה. זה הסיפור של פרק ב'. חוץ מזה יש גם תפילה. בואו ננסה להבין מה קורה בסיפור הארוך, המפותל והמורכב הזה. א', יונה נבלע, ב' הוא תקוע בבטן של הדג שלושה ימים שלושה לילות, ג' הוא מתפלל מהבטן של הדג, ד' הדג מקיא אותו. זהו, זה הסיפור, רב פרטים ומורכב. מה גרם לזה שהדג שבלע אותו הקיא אותו? זה שהוא התפלל. נכון? זה מה שהסיפור הזה רוצה להגיד. בואו ננסה להבין מה קורה פה. וימן אדוני דג גדול לבלוע את יונה. יש תופעה מוזרה בספר יונה, והיא שכל פסוקי וימן יש בהם משחקי מילים. דג גדול, כן, בגדול, או תולעת בעלות, צל להציל, רוח חרישית,
לא יודע, כנראה כשהקדוש ברוך הוא עושה את הניסים, הוא אומר יאללה שזה גם יצלצל טוב ולא רק יהיה מרשים. כשהדג בולע את יונה, יש כמה אפשרויות להסביר את זה, ורוב האנשים גם מסבירים את הבליעה של יונה לפחות בהסבר אחד, לפעמים בכמה הסברים סותרים במקביל. הרבה פעמים אומרים, הדג בולע את יונה, כלומר מה קורה כאן? הוא? מה? טורף אותו, אפשרות אחת. אפשרות שנייה, דג בולע את יונה, כלומר, מציל אותו, נכון? אני חושב שהמציל אותו זאת האפשרות היותר רווחת שאנשים הולכים אליה. הדג מציל את יונה מהטביעה, אבל אם זה היה הנושא של הסיפור, הדג מציל את יונה מהטביעה, זה היה צריך להיות כתוב כך, ואימן אדוני דג גדול לבלוע את יונה, ואומר אדוני לדג ויקה את יונה אל היבשה. אם הדג עניינו להציל את יונה, הא ותו לא, הרי שזה מה שהיה אמור להיות הסיפור, אלא מה? שיש פה עוד רכיב. ויהי יונה במאה הדג 3 ימים ו3 לילות. אפשר לכתוב ויהי יונה במאה הדג 3 ימים. למה לכתוב 3 ימים ו3 לילות? מה ההבדל? מרגיש יותר זמן, נכון? כלומר, זה אותו זמן בדיוק. 3 ימים זה אותו דבר בעצם כמו 3 ימים ו3 לילות, אבל זה ההבדל בין להגיד, אני מחכה פה כבר שעה תמימה, לבין להגיד, אני מחכה פה כבר שעה. כאילו, אתה מוסיף עוד מילה, וזה יוצר את התחושה של היותר זמן. עכשיו, כמו שאתם רואים, הסיפור פה הוא נורא קצר, אבל תראו, והתפלל יונה אל אדוני אלוהיו, ממאי הדגה. אפשר היה לחסוך פה שתי מילים בקלות. והתפלל יונה אל אדוני אלוהיו. או אפילו והתפלל יונה. למה צריך לחזור על מאי הדגה פה, אם הם כבר נאמרו גם פה? להדגיש, אולי גם לעשות מבנה חייבתי, כן? אבל חוץ מלעשות מבנה חייבתי, להדגיש מה? שאלה חשובה, בגלל שהיא שוב בתוך מאה דגה, זה מסתובב. כלומר, עכשיו אני אוסיף לזאת שאלה אחת, מתי יונה מתפלל? אחרי 3 ימים, אני חושב שזאת הקריאה היותר פשוטה. במאה הדג 3 ימים ו3 לילות, ואז הוא מתפלל ממאה הדגה. כלומר, התפילה של יונה היא תפילה שנעשית בתוך מציאות של מצוקה. עכשיו, בואו תראו, רגע אחד, אנחנו נחזור ליתדות האלה, אני מקווה שנספיק, יש לנו 5 דקות, מה כותב סימון פה, בפירוש הנפלא שלו ליונה, כן. אני רוצה להגיד שהשיעור אחרי זה יתבטל, אז אפשר להמשיך. נחמד מאוד, נחמד מאוד, אוקיי. איזה שיעור היה אמור להיות? מה? אז רגע, כמה שניות לברר, אפשר, לא אפשר? אוקיי. ואז אני גם בכל זאת צריך לדעת מה קורה עם הצום, כדי לדעת, אנחנו נמשיך עכשיו עד סוף הסדר ונרביץ את כל הספר, או... מה? יש גם שיעור שבוע הבא. מצוין, מצוין. טוב, תראו מה כותב פרופסור סימון כאן, מאוד מאוד יפה. 3 ימים ו3 לילות היה הנביא לחוד וקלו. למה הוא כותב 3 ימים ו3 לילות היה הנביא לחוד וקלו? הוא היה יכול לכתוב, 3 ימים היה הנביא לחוד. אבל אותה טכניקה שאנחנו מזהים כל כך בקלות בטקסטים אנושיים, כשאנחנו מגיעים לתנ"ך, כאילו המוח שלנו מסתתם. אני לא מתכוון להגיד שאנחנו דוחים את האפשרות הזאת, אני מתכוון להגיד שאנחנו אפילו לא חושבים עליה. למה הוא כותב 3 ימים ו3 לילות? זה די ברור. למה לא רק 3 ימים? להגיד זה המון המון זמן, בן אדם בלי אוכל, בלי שתייה, 3 ימים ו3 לילות, היה נביא לחוד וקלו. למה הוא כותב לחוד וקלו? כי הוא רוצה להעצים את תחושת המצוקה. ושתיקתו במאה הדג כשתיקתו בירכתי האונייה. יונה שלא הסכים להתפלל בבטן האונייה, גם לא מסכים להתפלל בבטן הדג. בתחילה יכול היה להשלות את עצמו שהדג נשלח לא רק להצילו מטביעה, אלא גם להשיבו אל היבשה. כלומר, כשהדג מגיע ובולע אותו, יכול להיות שיונה מתמלא אושר. כמה שזה נשמע מוזר, אתה רואה... דג גדול פותח את הפה ובולע אותך, אבל יכול להיות שיונה מבין, או חושב שהוא מבין ש... שמה? אלוהים איתו בעצם, הוא לא רוצה שהוא ימות, יונה הוא נביאו הנבחר. זה קצת דומה בפרק ד' למה? לקיקיון. שכאשר הקיקיון פתאום עולה, מה התגובה של יונה? וישמח יונה לקיקיון שמחה גדולה, עד שהוא מגלה שהקיקיון צמח לא כדי לעזור לו, אלא בדיוק שהוא יובד, ואז יונה התבאס על זה. עכשיו, יונה בהתחלה אולי מחייך בבטן הדג, אבל אז
ולקוות שהעובדה שהוא עדיף למות מאשר לבצע את השליחות, הניע את השם לפטרו ממנה. אך משנתארכו הימים והלילות, הגיע הנביא להכרת מצבו לאמיתו. דרך המוות ודרך החיים כאחד לא יתפתחו בפניו, אלא באמצעות מפתח התפילה. לא גלי הים המאיימים הביאוהו לחידוש מגעו עם השם, אלא מאי הדג האטומים. לא אימת המוות פתחה את פיו, אלא אין העונים שבמצב הביניים שבין מוות לחיים. נכון, זאת הבחנה נורא נורא מעניינת. כלומר, יונה תקוע באיזשהו מין לימבו כזה, שבו הוא יישאר תקוע, מעוך ומחוץ במאי הדג, עד שהוא סוף סוף יתפלל. עכשיו, אני חושב שצריך להוסיף למה שסימון אומר, בכל זאת נקודה אחת. זה לא רק להיות תקוע בין מוות לחיים. יש פה גם עוד אלמנט אחד, שמתבטא בחזרה על מאי הדגה, כך נדמה לי, וזה, כשאומרים והתפלל יונה אל אדני אלוהיו ממאי הדגה, זה כמו במונחים של תהילים, היינו רואים שמה את ממעמקים קראתיך השם כזה. כלומר, מאי הדגה מסמן מצוקה. ומה שאני רוצה לנסות לטעון, ואני שוב אעשה פה חטא ותייחס לפרק ד', מה שאולי לא אסור לעשות, שיונה מוכן למות כדי ללכת עם האידיאולוגיות שלו. אבל יש משהו שהוא לא מסוגל, וזה לסבול. נורא מעניין הדבר הזה, נכון? אנשים שהם כל כך בוערים אידיאולוגית, שהם מוכנים למות, אבל אם הם צריכים לחיות בסבל בשביל האידיאולוגיה שלהם, זה לא. את זה הם לא מסוגלים לעשות. מה, ו... שלושה לילות זה לא סבל כאילו? זה סבל. זה סבל היום לדעתי. אבל הוא מוכן למות. ימים. כן, הוא שורד שלושה ימים ונשבר. לא, אני לא מזלזל בזה, כן? זה בוודאי יותר ממה שכל בן אדם שפוי כמעט יכול להחזיק, אבל בסוף, כן? הוא נשבר, הוא לא מעונה עד מוות. הוא מעונה עד... אולי כמעט מוות, כן. אז יש רעיון איך הוא שרד בלי אוויר? לא יודע, אולי הדג הגדול עלה מדי פעם ופתח את פיו, אולי, אני סתם זורק רעיון אחר, זה היה נס. כזה, ואז אם כבר ארגנו שהוא לא יימס מהחומצות של הקיבה, אז גם ארגנו לו קצת אוויר בעניין הזה. לא יודע, כן, אני חושב שזה טבעם של ניסים. עכשיו, עוד דבר מעניין אולי קשור לזה, בואו נגיד את זה אחרת. מה המשמעות של זה שיונה נבלע על ידי דג גדול בים? אני רוצה להציע לכם שני כיוונים אפשריים, אולי אף אחד מהם לא נכון, אבל שניהם לפחות ראויים למחשבה. כיוון אחד על רקע העולם הקדום, וכיוון שני על רקע העולם הקדום והמקרא גם יחד. בואו נתחיל מהאפשרות הנוגעת לעולם הקדום. אנשי נינווה נהגו להסביר לעצמם שעירם, השוכנת על הפרת, ודגים רבים פוקדים אותה, נקראת נינווה בגלל שהיא אלחם של שני מילים. נין, שהפירוש שלו דג, כמו בתמנון, שזה דג עם שמונה זרועות, הוא לא יודע שהוא דג, הוא חושב שהוא תמנון, אבל הוא בעצם דג. וספמנון למשל, שזה דג שהוא מנהיג פועלים, או שזה כבר לא, נכון, כי כבר אין, דג עם שפם, ולכן ספמנון, אז זה החלק הראשון. והחלק השני הוא נווה, כלומר משכן, מקום שבו גרים. ואז הם הבינו שהמשמעות של שם עירם, היא בית הדג או בית הדגים או משהו כזה. עכשיו בואו תראו, היתד הזאת, באקדית, זה היתד לנונום, כלומר דג. ואפשר עדיין לראות את האלמנט הפיקטוגרפי שגלום פה. כלומר, את הציור שעל בסיסו נוצרה היתד. אתם רואים את הדג? כן. עכשיו זה היתד של נינווה. אתם יכולים לזהות את היתד של הדג, אבל היתד של הדג נמצאת בתוך יתד של... בית. ככה נינווה. יכול להיות שהמשמעות של הבריחה של יונה מללכת לנינווה ולקרוא, בריחה שהוא היה מוכן להטיל את עצמו אל הים בשביל להשלים אותה, לא הובילה אותו אלא לסוג מסוים של נינווה פרטית. כלומר, יונה שלא היה מוכן להיכנס בתוך נינווה העיר, מוצא את עצמו נכנס בתוך בטן הדג. והוא שלא היה מוכן לקרוא שם, בסופו של דבר יתפלל כאן. אבל לא ניתן לברוח משליחותו של השם. אפילו כשאתה חושב שאתה מת כדי להינצל, אתה בסך הכל נכנס למין נינווה משלך.
זאת מחשבה אחת, אני חושב שהיא לפחות ראויה להישמע. מה שזה מניח זה שאנשים שקוראים את הספר אמורים לדעת כתב יתדות. וזה בכלל לא בטוח. תראו, אחת הבעיות היא שחוקרים שקוראים את הספר יודעים כתב יתדות. וכשיש לך ביד פטיש, אז כל בעיה נראית כמו מסמר. וכלומר, מאוד מאוד קשה לך להחליט מתי להפעיל את הידיעות שלך כשאתה יודע משהו. אז אולי זה נכון ואולי לא. טוב, זה מחשבה אחת. מחשבה שנייה שאני יותר מרגיש בנוח לגביה, נוגעת למשמעות של ים ודג, ומפלצות הים, בתנך וגם בעולם הקדום. מי שאי פעם קרא ממיתולוגיות העולם הקדום, יודע שממסופוטמיה ועד מצרים רווחים סיפורים על מאבק בין אלים ראשים של פנתיאונים, אלי שמיים, אלי סער, אלוהות ים כלשהי ומפלצות הים שלה. אני אזכיר שתי דוגמאות. מי ששנה שעברה היה איתי בשיעור של התנך והמזרח הקדום, דיברנו על זה קצת. בבבל למשל האמינו שמרדוק, שהוא האל הראשי של הפנתיאון הבבלי, נלחם בראשית הבריאה באלה ששמה תיאמת. תיאמת מהמילה תהום, כן, היא אלת המים המלוכים, והיא בראה מפלצות ים כבירות ויצאה להילחם ולהרוג את כל האלים. הוא הרג אותה, חתך אותה לשניים, חצי הפך להיות שמיים וחצי הפך להיות המרחב פחות או יותר שבו אנחנו חיים. טוב, זה הסיפור שם. מי שקרא אי פעם את עלילות אוגרית, שזאת עיר שנמצאת בצפון סוריה על מישור החוף, ובדרך כלל כשמדברים על דת קנן ותרבות קנן מדברים על אוגרית, פשוט כי לא מצאו בקנן טקסטים. באוגרית כן מצאו טקסטים, לאף אחד לא אכפת מאוגרית, כולם רוצים לדעת על קנן, אז אומרים יהי רצון שאוגרית היא קנן. הם עבדו לבעל, הם עבדו לענת, אז זה פחות או יותר המרחב. אבל זה קצת כמו להניח שגושניקים הם קווניקים. זה די בטוח אם אתה לא יודע כלום על יהדות. אבל לא הגושניקים ולא הקווניקים ירגישו בנוח עם ההגדרה הזאת. עכשיו, במיתולוגיה ההיא, מספרים על זה שבעל, שהוא אל סער, ואל שם, נלחם בים, שהוא אל של ים, לכן קוראים לו ים, נכון? זה הגיוני. וגם לו יש מפלצות, יש לו לוויתן נחש בריח ולוויתן נחש הקלטון כזה. וכן הלאה במיתולוגיות נוספות, וגם בתנך יש לא מעט התייחסויות לסיפור הזה, יותר ממה שנדמה בדרך כלל לאנשים. למשל, אם אתם מכירים את הסיפור הזה של הנחשים לוויתניים, פתנים רבי ראשים, ואז אתם נתקלים בישעיהו, ביום ההוא יפקוד השם, בחרבו הגדולה והחזקה והקשה, קצת שיבשתי כאן, על לוויתן נחש בריח, ועל לוויתן נחש עקלתון, והרג את התנין אשר בים, או תהילים, שאנחנו שומעים שם על השם ואלוהים מלכי מקדם, פועל ישועות בקרב הארץ. תהילים עין דלת. אתה פוררת ועוזך ים, שיברת ראשי תנינים על המים, אתה רוצצת ראשי לוויתן, תתננו מאכל לעם לצויים. אז קודם אני אגיד למי שמעניין אותו שאמלץ, שזה בעברית מודרנית, קריש, ותוצאה של ספקולציה מחקרית, שאומרת שתתננו מאכל לעם לציים, זה שיבוש וצריך לקרוא לעמלצי ים. ככה, משם באה המילה הזאת. ומה זה עמלצי ים? אם הם אכלו את הלוויתן, הם בטח גם הם איזה טורפים ימיים. להלן קריש. אוקיי? אז זה המקור. אין למילה הזאת עד כמה שאני יודע שום מקור אחר חוץ מזה, אבל ככה יגיע לעברית המודרנית. ויש לזה עוד די הרבה דוגמאות אחרות בתנך. רק שבדרך כלל מי שיבדוק את הדוגמאות האלה יוכל לראות שיש שם תנועה מהמלחמה המיתולוגית של העולם הקדום למטאפורה היסטורית. למשל, אם תשאלו את רש"י או את חז"ל, מה זה אתה פוררת בעוזך ים, שיברת ראשי תנינים על המים? מה הם יאמרו? איזה ים השם פורר בעוזו? ים סוף. ואז מי זה שיברת ראשי תנינים על המים? מצרים, למה להגיד שמצרים? או בדיוק, התנים הגדול, הרובץ בתוך יאוריו, ואומר, כלומר, יש איזשהו סוג מסוים של סיגול של הסיפור שיש בעולם הקדום, אל תוך המונחים שלנו, כי הקדוש ברוך הוא האל האחד והוא בורא הכל. אבל בכל זאת, כולם יודעים
שהכוחות האלה של הים אמורים להיות באגדות כוחות מורדים. מה קורה כשדג גדול בולע את יונה? קורה כאן היפוך נורא נורא מעניין, שהוא ממעשייני האופן שבו התנך מטפל באמונות הבעייתיות של העולם הקדום. הנביא אמור להיות, כאילו מעצם הגדרתו כנביא, הוא אמור להיות שליח השם, עבדו, משרתו. הדג הגדול בים, אם הוא אמור להיות משהו, הוא אמור להיות מי שנלחם. מה מתברר? ששליח, השם אומר לדג, הדג מגיע. השם אומר לים, הים סוער, הים שקט לפי מה שהשם אומר לו. מי בעצם הם אלה שיכולים להילחם מול הקדוש ברוך הוא? למה בני אדם? כי יש להם בחירה. נכון, זה סיפור נורא נורא יפה. אם אומרים שהבליעה של הדג באה על רקע הסמליות של העניין הזה בעולם הקדום, אז היא בעצם אומרת, הדג הוא ממלא את ההוראות. מי שיכול למרוד זה דווקא נביא השם, כי באשר הוא נביא יש לו בחירה חופשית. זה לא אומר שהשם יאפשר לו לעשות מה שהוא רוצה, הוא יכול לבחור לחטוא ואז השם יעניש אותו. אבל הוא יכול לחטוא, את זה השם לא ימנע ממנו. טוב. בכל מקרה, יונה במאה הדג ומתפלל. עכשיו, אם אנחנו צריכים לדמיין לעצמנו, מה יונה מתפלל? אז מה יונה אמור להתפלל? מה הייתם מצפים שיופיע בתפילה של יונה? תציל אותי. מה עוד יכול להופיע שם? תשובה על הבריחה. נתחיל צד אחד לפני התשובה. מה יותר בסיסי מהתשובה? הכרה בטעות, הכרה בחטא. שהוא יגיד, חטאתי כשברחתי. ואז הוא יגיד, אני מצטער על זה. תוציא אותי ואני אעשה את זה, ואולי אם הוא ממש רוצה להשלים וי על כל הסעיפים בלכות תשובה לרמב״ם, הוא גם יגיד וזהו, ויותר אני לא אברח אף פעם, תמיד אני אעשה את מה שאתה רוצה. עכשיו, הדבר המופלא בתפילת יונה זה שאף דבר מהדברים שראינו כאן, שהצענו כאן, לא נמצא בה. כלום, ממש. ואם כבר מוצאים בה משהו, הוא בדיוק הפוך ממה שדמיינו שאמור להיות. בואו תראו את התפילה. התפילה בנויה מחמישה בתים. ישועה, צרה, צרה, ישועה. בעצם זה סוג של חיאזמוס. וזה בית אחרון שהוא סוג של מסקנה. ולחובבי שיטות הרב סמט למיניהם של ספירת מילים, אז הוא גם מתחלק מבחינת מספר המילים שלו בדיוק, כמו שאתם יכולים לראות. המחצית הראשונה מגיעה ל-33 מילים, וגם המחצית השנייה. טוב, עכשיו, כך אומר יונה, בוא נקרא את התפילה. אתם רואים, נכון, האמביוולנטיות על המבנים, אני צריך יום אחד לפתור את זה עם עצמי, אבל התחושה, אני משנה לשנה פחות ופחות מציג מבנים. קראתי מצרה לי אל אדוני ויענני. מבטן שאול שיבעתי, שמעת קולי. מזמורים שיש בהם הודיה על ישועה, בדרך כלל, מתחילים בלהגיד, הייתי בצרה ונושעתי עוד לפני שמספרים על הצרה. למה מתחילים ואומרים נושעתי עוד לפני שממש אנחנו שומעים על הצרה? מה היה האפקט שהיה נוצר? בואו תחשבו, הנה, אתן לכם דוגמה יפה, שאנחנו נדבר עליה בעזרת השם יותר באריכות בזמן חורף, כשהשיעור יהיה על תהילים. מזמור למד בתהילים. ארוממך אדוני כי דיליתני ולא שמחת אויבי לי. אדוני אלוהי שיבעתי אליך ותרפאני. אדוני העלית מן שאול נפשי חייתני מיור דיבו. כלומר הוא מתחיל ואומר אני נושעתי. אבל בהמשך אנחנו נשמע את המשורר מרוסק ואומר לקדוש ברוך הוא מבצע בדמי ברידתי אל שחת, היודך אפר, היגיד עמיתך, שמה אדוני וחונני, אדוני יהיה עוזר לי, כל זה בוודאי קרה לפני הפתיחה של המזמור. אבל אז המזמור יסיים ויגיד, הפכת מספדי למאחולי, פיתחת סקי ותעזרני שמחה, זה הישועה של ההתחלה, שמופיע עוד פעם בסוף, כי זה מזמור תודה על ישועה מצרה, אבל אתה מתחיל בתודה ואתה מסיים בתודה, רק באמצע הצרה. נו, אז מזמור תודה. מה, תודה על זה שאתה, השם, הצלת אותי מהצרה. קראתי מצרה לי אל אדוני ויענני. אני הייתי בצרה והתפללתי אליך. אתה שמעת. אני הייתי בבטן שאול, שזה נורא משעשע בהקשר הזה. נכון? שהוא אומר, הייתי בבטן שאול, כי לפעמים זאת מליצה. במקרה הזה זה כמעט פשוטו כמשמעו. שמעת קולי. עכשיו, מה היה בצרה? ותשליחני מצולה בלבב ימים. ונהר יסובבני כל משבריך וגליך עליי עברו.
אתה זרקת אותי לים, התחת בי את הגלים, בום ובום ובום. ואני אמרתי, כשראיתי מה אתה עושה לי, נגרשתי מנגד עיניך. כשראיתי איך אתה חובט בי, מה אמרתי לעצמי? אין זאת אלא שאתה גירשת אותי. אך, הוסיף להביט אליך על קודשך. למרות שאתה השם גירשת אותי. רגע, אתה צודק, זה בדיוק העניין. למרות שאתה השם גירשת אותי, אני, אומר יונה, אני נאמן, אני לא נוטש אותך אפילו ככה, אני עד שהעיניים שלי יעצמו אוסיף להביט, לייחל, כן, אל היכל קודשך. וזה שוב נפלא, כי אתם אומרים, לא, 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 השם לא השליך אותך מצולה. איך הגעת למים? אמרת סעוני והטילוני אל הים. השם לא גירש אותך, אתה ברחת. אתה נשארת נאמן? על מה אתה מדבר? בדיוק הפוך. השם ששלח את הדג, אולי עוד נשאר נאמן אליך, ולא נתן לך לטבוע. שלב ב' של התביעה, וזה בית נפרד באמת לדעתי, הוא בית יותר שקט. אפפוני מים עד נפש תהום יסובבני, סוף חבוש לראשי, לקצבי ערים ירדתי, הארץ בריחה בעדי לעולם. יש פה שני שלבים של התביעה. השלב הראשון פה, איפה הוא נמצא? הגלים. על הגלים, בום, טרח, בום, טרח, שערה, והשלב הזה? זה כבר מתחת למים, הכל כזה שקט, צמחי מים מקיפים אותו, וכבר אוטוטו הסיפור נגמר. הארץ בריחי הבעדי לעולם, כאילו זהו, זה עומד להינעל, וברגע שהשערים מתחילים כבר לחרוק לקראת סגירה, ואתה על משחת חיי, אדוני אלוהי, ברגע האחרון שלפת אותי מן המוות. עכשיו הוא עושה מין רפלקציה ושואל מדוע השם בחר לשלוף אותי מהמוות. והנה ההסבר שלו. בהתעטף עליי נפשי את אדוני זכרתי ותבוא אליך תפילתי אליך על קודשך. מה זה בהתעטף עליי נפשי? כשהייתי מכונס יותר, לאו דווקא מכונס, אבל מה זה להתעטף? להתכסות. עכשיו, יש עוד שורש שהוא מקביל ללהתעטף, בעברית מקרית הם מתחלפים לדעתי באופן לגמרי, הם, טוב, הם מגזים כשאני אומר לגמרי מקרי, אבל הם מתחלפים, אפשר שזה יופיע, אפשר שזה יופיע. השורש המקביל ללהתעטף זה להתעלף. תחשבו על, הנה, שנה שעברה מי שהיה במקרה בשיעור על שיר השירים. איך מתארים בעברית מקראית, כנראה לפחות קוביות בבטן? מאב אשת שן מעולפת ספירים. מעולפת, כלומר, משובצת, מכוסה. בראשית פרק למד ח' תמר מנסה לפתות את יהודה. היא לא רוצה שהוא ידע מי. ותכף בצעיף ותתעלף. עכשיו, בהנחה שהיא לא קשרה את הצעיף חזק מדי, ואז היא נפלה, ויהודה לא הבין מה היא עושה ששוכבת על צד הדרך, מחסור בחמצן, בהנחה שזה לא הסיפור, אוקיי? אז מה זה ותתעלף? ותתקפה. צריך להתעלף זה להתקסות, אבל גם להתעטף זה להתקסות. אלא, אז מה זה אומר בהתעטף? אורי, ניתן עוד דוגמה. השיר הנחמד של סעודה שלישית, קום אירוני בלילה לראש השמורות וכולי, על מה? מישהו זוכר מאיפה זה לקוח, מאיזה ספר? אוקיי, מאיכה. טוב, זה לא יכול להיות. מה ההמשך של הפסוק? על מה לרון בלילה, לרון בלילה, לרון בלילה לראש השמורות? מה? שלום בתמיד. לכיוון הזה, כן. על נפש עולליך העטופים ברעב בראש כל חוצות. נכון, זה קצת מקלקל את התחושה המתוקה הזאת של השיר. כי רוב האנשים, זה לא מקרה שלא הלחינו גם את על נפש עולליך העטופים ברעב בראש כל חוצות. זה אומנם יושבים בחושך בסעודה שלישית, אבל זה סוג אחר של חושך קצת, נדמה לי. אז מה זה אומר העטופים ברעב? מה זה עולליך העטופים ברעב? מתעלפים ברעב, כן, בסדר? עכשיו, מה זה אומר בהתעטף עליי נפשי? הנפש מתעטפת. מישהו פעם יצא לו להתעלף? אבל אני מתכוון שהוא זוכר את הרגע שלפני גם?
נכון, יש את הקטע הזה של שאתה עוד יכול להילחם בזה, כאילו לנסות לעצור את השחור, כאילו שלא יעלה לך, אבל אז פתאום הנפש מתכסה, וזהו. ואז או שאתה חוזר, בעזרת השם, כשהשם עולה עוד חמישה, אז בהתעטף עליי נפשי, הוא אומר יונה, כשאני כבר הייתי על סף עילפון, עדיין את אדוני זכרתי. אני המשכתי להתפלל ולקוות להשם. ותבוא אליך תפילתי אליך על קודשך. השם רואה שאני כל כך נאמן אליו, אומר יונה, שהוא לא יכול להתעלם מהתפילות שלי. הוא בסוף חזר אליי, למרות שהוא גירש אותי כביכול. ואז מה הלקח שלו? משמרים הבלי שווא, חסדם יעזוב. ואני, בכל תודה, אסבך לך. אשר נדרתי השלמה ישועת על אדוני. הוא אומר, יש בעולם שתי קבוצות. משמרים אבלי שווא ואני. אני, כמו שראינו בארבעת הבתים האלה, מה התכונה שמאפיינת אותי, אומר יונה? נאמנות. אני נאמן להשם, גם כשהשם מושיע אותי, אבל גם כשהוא נוטש אותי. אני לא מפסיק להיות נאמן. לעומת זאת, יש אחרים שהם משמרים אבלי שווא, ועליהם אי אפשר לסמוך, כי הם חסדם יעזובו. ולכן, עליי אתה יכול לסמוך כשאני מודיע לך שאני בכל תודה אסבך לך. אשר נדרתי, אשלמה. רגע, רגע. זבח, נדרים. על מי יונה מדבר פה בעצם? מלאכים. על המלאכים. הוא אומר, יש כאלה שאתה יכול אולי להתרשם מהם. אתה אומר, איך הם מאמינים בהשם? הנה, הם שלפו את הגלגלי הצלה, הפכו אותם לשטריימלים, צעקו שמה ישראל וזה. הם לא התפוללו קודם לאיש אל אלוהיו? אז מה קרה שהם עברו להתפלל אליך? כי הושעת אותם. יופי, חוכמה גדולה. מה יקרה בפעם הבאה אם אתה לא תושיע אותם ברגע שהם מצפים לזה? אז הם התגלגלו לאל הבא. הוא אומר, אל תתרשם מהמלאכים. אם התרשמתם בפרק א', אומר יונה, טעיתם, זה הספר שלי. תנו לי להגיד לכם, אל תתרשמו. סתם, זבחו פעם לאל הזה, פעם לאל הזה. עובדי אלילים. יש אדם אחד בפרק א', אומר יונה, שמהתנהגותו הדתית צריכים להתרשם, וזה ממני, אני, אדם נאמן. וכשאני אומר שאני בכל תודה אסבך לך ואשר נדרתי השלמה, דע לך שאני אעמוד בנדריי ואסבך סבכי. עכשיו התפילה הזאת היא תפילה דתית נפלאה, שקצת מעוררת בנו חוסר נוחות בהקשר הזה. כי אין בה שום דבר ממה שציפינו שיהיה בה, וכל מה שיש בה כאילו לא קשור לסיפור. לא תופתעו לגלות שהרבה חוקרים אומרים, תשמעו, חברים, התפילה הזאת הודבקה לספר יונה. היא לא קשורה לספר באמת. לטיעון הזה יש בעיות בהרבה מאוד רבדים. אני לא רוצה להעמיק בו יותר מדי. כן, כל התפילה הזאת היא פשוט איזה מין מזמור תהילים. יש אפילו קיצוניים שאומרים, זה אפילו לא מזמור. זה אוסף פסוקים. כי יש למזמור הזה, להרבה פסוקים במזמור הזה מקבילות בספר תהילים. עכשיו, כל מי שקורא את המזמור רואה שזה כן מזמור אחד. ולמען האמת יש די הרבה מזמורים בתהילים שאתה יכול למצוא לכל פסוק שלהם איזושהי מקבילה איפשהו בספר. אבל אם כבר מפרקים ומפוררים, אז למה לא לפורר את זה עוד ועוד? זה ברור שזה מזמור אחד, מאוד מאוד בנוי, יציב, אבל אז יגידו, וזאת הצעה שאפשר לשקול אותה, שהתפילה של יונה הושמה בפי יונה לא בגלל שיונה אמר אותה, לא בגלל שהיא מתאימה למצב, אלא סתם כי הכותב חיפש איזו תפילה שבן אדם יכול להגיד. למרבה הפלא, הקודם הצליח לפספס ב-180 מעלות. עכשיו אני נוטה להניח, בוא נתחיל לפני הכל, שאם טקסט שאתה קורא לא עומד בציפיות שלך, לפני שאתה בודק את הטקסט, כדאי לבדוק את הציפיות. כאילו ההנחה, שהכתוב אמור לעבוד לפי מה שאני רוצה שהוא יגיד, ואם הוא לא אומר את מה שאני רוצה שהוא יגיד, הוא לא בסדר, זאת הנחה לא נבונה ביחס לשום ספר. כלומר, באופן כללי כדאי שתניחו, שלפעמים הספרים עובדים לפי מה שנדמה לכם, אבל לפעמים, בעיקר בספרים טובים, הם מתעלים על הציפיות שלכם. עכשיו, מעבר לזה, הבעיה היא שהתפילה הזאת לא קשורה. היא מאוד קשורה. הבעיה שלה היא לא חוסר קשר, אלא ניגוד. כלומר, מה שיונה מתפלל, הוא בדיוק הפוך ממה שהוא אמור להתפלל. למה שיונה יעשה הפוך ממה שהוא אמור?
יונה? יעשה הפוך ממה שהוא אמור? אוקיי, כן, נכון? כלומר, אם יש מישהו שילך הפוך, זה יונה. אבל התפילה הזאת כן מגלה לנו משהו. תראו, יכול להיות שחשבנו שיונה יודע בכך שהוא חטא, שהוא ברח מלפני השם. שהוא ישוב על חטאו ויתחייב ללכת לנינווה, וגם יקבל על עצמו תיקונים לעתיד. אבל למען האמת, מה שיונה טוען, זה אתה השם נטשת אותי ואני נשארתי נאמן אליך. כלומר, הודעה בזה שחטאתי, אומר יונה, מה פתאום? אני התנהגתי בדיוק כמו שצריך מההתחלה. לא צריך לשנות שום דבר, להפך. העקשנות שלי היא מה שהציל אותי. הלאה. קבלה לעתיד, כאילו, אני אלך לנינווה? לא, אולי הוא מתחייב ללכת להיכל השם. לא יודע איפה, אולי בירושלים, מי יודע? ולהקריב קורבנות. ולגבי הקבלה לעתיד של הנדרים, יונה חוזר אל המלאכים, ובאופן ברור מזלזל בקבלה לעתיד שלהם, ואומר אין טעם להתייחס לזה יותר מדי. עכשיו, מה קורה פה? מה? נכון, לכאורה אתה יכול לשאול האם יונה יודע או לא יודע, אבל מה שברור זה שאנחנו יודעים ורואים את הקשר. עכשיו, לפעמים אתה יכול להסביר לעצמך שהם דיברו על זה תוך כדי או לא יודע מה. הקשירה הספרותית אני חושב על היא חזקה. נכון, נכון. נכון? עכשיו, כשאני צריך לנסות להסביר את התפילה הזאת, אני חייב להניח שיונה חושב שהוא נאמן. לכאורה הייתם חושבים שהוא נביא מורד. אומר יונה, אני לא נביא מורד, אני נביא נאמן. מי כמעט לא היה נאמן? היה על הסף של לא להיות נאמן. זה השם. כאילו, בהיררכיה הזאת יש את יונה שהוא נאמן, יש את השם שבסופו של דבר היה נאמן, ויש את המלאכים שבכלל לא צריך לספור אותם. הטענה של יונה היא שהבריחה שלו היא לא מרד, היא נאמנות שאלוהים בסופו של דבר מזהה. עכשיו, כשאני שואל את עצמי מה יונה חושב לעצמו, אז אני אצא לכם השערה, אני לא יודע אם היא נכונה, שיונה מורד באלוהים המתגלה, בשמו, כלומר, למה הוא נאמן? בוא נשאל אחרת, אם הוא נאמן לאלוהים. לא, אם הוא נאמן לאלוהים, ואלוהים אומר לו ללכת לנינווה, והוא בורח ולא רוצה לעשות את זה, איך הוא יכול לטעון שהוא נאמן לאלוהים? נאמן לתפיסה שלו של אלוהים. כלומר, יש לו בעצם שני אלוהים. יש את אלוהים שזה, כשאתה אומר הוא נאמן לתפיסה שלו של אלוהים, יש את אלוהים שזה אלוהים באמת שאותו הוא פוגש, ויש את אלוהים שזה התמונה כאילו האידיאלית הזאת של אלוהים. תחשבו לרגע על אברהם, אני חושב שזאת אולי דוגמה טובה. אברהם שומע שהשם רוצה להשמיד את סדום, נבעת אברהם כולו, ופונה אליו ואומר לו, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? מה זה השופט כל הארץ? זה אלוהים, נכון? וגם השני, הלא יעשה משפט, הוא גם. אברהם אומר, יש את השופט כל הארץ שזה אלוהים האידיאלי, נכון? זה מה שהוא. ויש את מה שאתה אומר לי עכשיו, שהוא לא תואם את זה. ואני עומד במתח, אומר אברהם, בין שתי תמונות. בין מי שהוא שופט כל הארץ, זה מה שאלוהים אמור להיות, לבין מה שנראה בעיניי כאילו שהוא לא עושה משפט. תחשבו על איוב שעומד במתח בין התמונה של אלוהים שאמור להיות לבין החוויה של אלוהים שאותה הוא פוגש. מה היה אומר אברהם אם אלוהים היה אומר לו, תשמע, בדרך כלל נושא משפט לא בא לי. די, עייף, היה לי יום קשה, אני סתם הורג אותם, עצבנו אותי. לא, נכון, זה לא היה עובד, אברהם היה נמצא בקונפליקט דתי היום. הסיבה שהקונפליקט הזה נפטר זה כי מתברר לאברהם ששופט כל הארץ כן נושא משפט. עכשיו, יכול להיות שיונה, וזה מה שאני רוצה להציע לכם כמחשבה, נאמן לאלוהים, לדעתו, עוד יותר ממה שאלוהים נאמן לעצמו. כי הוא יקפיד על דרכי השם בעולם יותר ממה שהשם מקפיד. אז למה הוא בורח?
ואם הוא ילך לנינווה, ואני ככה אתנבא קצת להמשך, ונינווה יחזרו בתשובה והשם לא יהרוג אותם, זה מה שבעצם מופיע בהמשך, השם יבגוד בעצמו, והדרך של יונה להציל, זה נשמע מופרך, אבל להציל את הקדוש ברוך הוא מעצמו, זה לברוח כדי שהוא לא יעשה את זה. נדמה לי שזאת הטענה של יונה. טוב, יונה מגלה לדאבונו שהשם לא מאפשר לו לברוח. הוא גילה שלברוח הוא לא יכול, אבל זה לא אומר שהוא חושב שהשם צודק. רק מתי נגמר הסדר? שאני אכוון את עצמי? מה? שבע וחצי. טוב, אז אנחנו מתקדמים עכשיו לפרק ג'. השם אמר לי, את מעדיפים שלא נלך על סוף הסדר? אני פשוט לא יודע, כן, זה ארוך כבר? 10 דקות, לא, באמת, אני יכול גם לסיים עכשיו, כי אנחנו בדיוק בסוף פרק ב', רק שאני ידע. מה? עוד. תמיד אני מפחד מאלה ששותקים, אלה שמדברים, זה נחמד. טוב, אז בואו נעשה עוד איזה פסיעה לתוך פרק ג', אבל לא נגזים עם זה יותר מדי, כדי לרצות גם את הרוב השותק. הוא ידבר עם השם בפרק ד', אחרי שהוא התייאש ממנו סופית בעצם. עכשיו תראו, פרק ד' הוא רווי בייאוש, כן? כשהוא אומר, כי ידעתי, כי אתה השם, אל חנון ורחום ורפאי ובחסד וניחם על הרעה, הוא כאילו אומר, אתם רואים, הוא כאילו מונה את מידותיו של הקדוש ברוך הוא באכזבה. נדבר על זה בעזרת השם בצום גדליה, כן. טוב, מה קורה בפרק ג'? יונה התפלל אל השם, השם לא עונה לתפילה שלו פשוט, הדג פולט את יונה אל היבשה. זה אולי כדי להגשים את מה שהמלאכים אמרו, המלאכים אמרו אל תיתן לנו דם נקי. נון קוף יוד א'. הם לא רצו שהשם ייתן להם דם נקי, והשם באמת לא נתן להם דם נקי, כי בסוף... כן, ויקה. אגב, הויקה, יונה, כי זה לא שהדג מגיע לחוף ויוצא גרם מדרגות כזה, ויונה יוצא מבסוט, כן? התמונה היא בלה, כן? טוב, מה קורה בתחילת פרק ג'? יונה התפלל אל השם, השם כמו שאמרנו לא מתייחס לתפילה, אבל הוא אומר לי יונה, תשמע יונה, אם כבר אנחנו מדברים, אתה יודע, היה את הסיפור הזה עם נינווה, אז מה אתה אומר יונה, אולי, כן, וידבר אדוני אל יונה שנית למור, קום לך אל נינווה העיר הגדולה, הוא קרא אליה את הקריאה אשר אנוכי דובר אליך. ויקום יונה וילך אל נינווה כדבר אדוני. הפתיחה של פרק ג' מאוד דומה לפתיחה של פרק א'. ברור שזאת לא הפתיחה של פרק א'. למשל, משמיטים את המילים בין המיטאי. למה? תכף לא יודעים מי זה. כותבים את המילה שנית, למה? כי זאת באמת הפעם השנייה. עכשיו, מה אנחנו יכולים ללמוד מזה שהשם מצווה אותו שוב ללכת לנינווה? למה השם צריך לצוות אותו שוב ללכת לנינווה? הוא לא ישתנה. כי הוא לא ילך. כי הוא לא ילך, אם השם לא יצווה אותו, אז נשאל אחרת. למה כשהשם יצווה אותו הוא כן הולך? כדי שזה לא יעזור לו לברוח. איך הוא יודע שזה לא יעזור לו לברוח? כי הוא ניסה ונכשל. אתם רואים כלומר, זה בדיוק מה שהסיפור הזה עשה. אז קום לך לנינווה העיר הגדולה, הוא קרא אליה את הקריאה אשר אנוכי דובר אליך. אבל קודם הוא אמר לו, הוא קרא אליה כי עלתה רעתם לפניי. מה ההבדל בין לבוא לנביא ולהגיד לו, אני רוצה שתקרא עליה, ואני אסביר לך גם למה, כי עלתה רעתם לפניי, לבין להגיד, אני רוצה שתקרא עליה את מה שאני אגיד לך. עכשיו לא מגיע לך אולי לשמוע את ההסבר. אולי לא מגיע לך לשמוע את ההסבר, זאת אפשרות אחת, אם אנחנו עוסקים בעניין של גמול, אבל... עניין של נאמנות אולי. כלומר? כן. כמו הולך לך, כאילו, אל הארץ אשר הרקע, כאילו, אם אתה תהיה נאמן לי, את אומרת זה כמבחן, אני לא חושב שזה מבחן, אני חושב שיונה עכשיו כאילו... מדהים כמבחן, אבל כאמירה, בוא תהיה נאמן, לא משנה, מבחן הוא מבחן. אני שומע, אני חושב שזה טיפה יותר חריף, אבל יכול להיות, כן? יכול להיות שזאת הקריאה שלנו כזה, כאילו שכי זה ש... כן, דיברנו על זה לפני, אני חושב לא בשבוע שעבר, לפני שבועיים, שיש אפשרות להסביר שכי זה תוכן הקריאה, תעשה את זה בגלל שאני אומר וזהו. יפה, כלומר מה קרה בפעם הראשונה?
פעם ראשונה השם אמר תעשה כי, כי צריך, כי זה מה שנכון. בפעם השנייה הוא אומר תעשה ככה, כי אני אמרתי. עכשיו, מה ההיגיון בזה? למה בהתחלה השם מסביר כי עלתה רעתם לפניי? זה כבר לא משנה. למה פעם הראשונה? אתה סולק בפעם השנייה, למה פעם הראשונה הוא מסביר? אולי הוא יציג בו משהו, יגרום לו לעשות את זה. כן, אני אפילו לא הייתי כל כך סקפטי כמוך, הייתי אומר שבבסיס כשהשם פונה לעבדיו הנביאים, הוא נותן להם גם הסבר למה הם עושים. נכון, הוא משתף אותם לא רק במעשה אלא גם בהסבר. כן, לא יעשה שם כאילו דבר כי אם גלה שדו לעבדיו הנביאים. הוא אומר בוא תבין למה אני מבקש ממך את זה. סבא וסבתא עומדים לבוא לביקור, אתה הולך, אני מספר את זה מהזווית של ההורה, אתם אולי מכירים, זוכרים את זה מהזווית של הילדים. הולך לילדים, לכו תסדרו את החדר, סבא וסבתא באים, זה לא צורה ככה שהחדר ייראה כמו ספינה הפוכה. אומרים הילדים, כן, אפשר לחשוב ממש שסבתא תיכנס לחדר שלנו בשביל לבדוק אבק. ואתה לא שם לב, והילדים בינתיים נמצאים מול המחשב בבטן הספינה, מה שילדים עושים כשהם לא רוצים לעשות את השליחות ששלחת אותם. ואז אתה נכנס לחדר, ואתה אומר, תסדרו כבר את החדר. ואז הם אומרים, אבל למה? ואז אתה עונה, ככה, כי אני אמרתי. עכשיו, למה בהתחלה אתה מנמק ואחרי זה אתה אומר, ככה, כי אני אמרתי? אתה מנמק, כשאתה חושב, שהם מוכנים להקשיב. אבל אם הם לא מוכנים להקשיב ולעשות את זה כי זה הדבר הנכון, אז מה, אתם לא רוצים לעשות את זה כי הדבר הנכון, אז תעשו את זה כי... אני אמרתי, ואין לכם ברירה. רגע, אבל יונה לא השתכנע מכל הנימוקים של השם של פרקים א' ב' שהדבר הנכון הוא הולכת לנינווה? לא, למה? למה יונה לא השתכנע שהדבר הנכון הוא הולכת לנינווה? כי? השם לא שכנע אותו בפרקים א' ב' שזה הדבר הנכון הולכת לנינווה? לא. לא, למה? כי מה השם עשה בפרקים א' ב'? הוא רק הראה לו שהוא לא יכול לברוח. לא היה שום ניסיון לשכנע את יונה שהשם צודק, כי זה לא היה הנושא. יונה לא התווכח, אז גם השם לא התווכח איתו. יונה ברח, השם הראה לו שאי אפשר לברוח. ואז בעצם מה שהפתיחה של פרק ג' אומרת, יחסית לפתיחה של פרק א', זה בסך הכל את ההבדל בין ויקום יונה לברוח תרשישה מלפני אדוני, לויקום יונה וילך אל נינווה, כי דבר אדוני. איך קרה שהפעם יונה לא ברח? להשתכנע? לא, יונה כמובן לא השתכנע. עכשיו הוא יוסיף משהו? כן, בוודאי. שתוקרא עליה את הקריאה אשר אנוכי דובר אליך, משום מה קפצנו לראש הרעיון של בלעם, שהוא הולך לעשות את מה שהשם הולך לומר לו, ואין לו שליטה על זה, פיזית אין לו שליטה על זה, והוא לא יכול לעשות את זה עם העובדה הזאת שום דבר, לא משנה מה הוא ינסה. ומקבל את אותה הרגשה כאן. גם בלעם בעצם מאמין, שהוא יכול לעקוף את אלוהים, נכון? זה בעצם הסיפור של בלעם. נגיד חוקרים שוברים את הראש על מה המטרה של הסיפור עם האתון שפותחת את פיה והמלאך וכל זה. הרי מה השם אומר לו בסוף של הסיפור עם האתון? ואפס! את הדבר... לא, כן, זה משמעות אחרת של המילה אפס. את הדבר השם אומר עליך, אותו תשמור לעשות, או משהו כזה. אבל זה גם מה שהוא אמר לו קודם. אתה נשמע, של... למה הוא הולך בעצם? למה בלעם הולך? אם השם אמר לו שהעם ברוך, ושהוא לא ייתן לו לעשות שום דבר חוץ ממה שהוא רוצה, אז למה הוא הולך? הוא הולך כדי לברך את העם. הוא הולך כדי לקלל. למה הוא הולך? השם אמר לו, אני לא אתן לך, רק מה שאני אומר, אז למה הוא הולך? כן, הוא אומר, אני אצליח לברוח, אני אצליח לעקוף, אני אצליח לתחמן, אני אלך פעם לפה ופעם לשם, ממקום כזה, ממקום אחר. הסצנה של האתון בא להגיד לו, לא, לא הבנת. כשאמרתי שאתה תעשה את מה שאני רוצה, לזה אני אתכוון, שאתה תגיע ותעשה את מה שאני רוצה. ולוקח לבלעם שלוש פעמים כדי להבין, כשהשם אמר את זה, הוא התכוון לזה. והוא לא יוכל לעשות משהו אחר, והתוצאה של הספיקת כפיים והברח לך הזה, שבלק מגרש אותו, זה, אם בלעם היה יודע במפורש, אולי הבא מלכתחילה כדי להסתבך. טוב, אז... אתם יכולים לראות, כן, יונה הולך אנוס וכפוף ובוכה, והוא, אני ככה אומר עוד משהו קטן על פרק ג' כדי להכין אותנו לפרק ד' בפעם הבאה, והוא מפעיל את כל כישוריו הנבואיים כדי להצליח.
ונינווה, העיר הזאת, כן, אני אומר את זה בציניות כמובן, הייתה עיר גדולה לאלוהים מהלך שלושת ימים. גדולה לאלוהים, בעברית ערבית מודרנית, היינו אומרים גדולה... לאללה. בדיוק, גדולה לאללה. בתנ"ך זה די רווח. תחשבו, הררי אל, הרזי אל, שלהבת יא אולי, גדול עד כמחנה אלוהים, דברים כאלה, כן. אלוהים הוא אדיר, הוא גדול, ולכן כשדבר הוא גדול לאלוהים, הוא גדול לאללה. מהלך שלושת ימים, ויח עליונה לבוא בעיר, מהלך יום אחד. העיר עם שלושת ימים, שזה קצת מזכיר לנו אולי את פרק ב', יונה, היינו מצפים שמתי הוא יתפלל? ביום הראשון. מתי הוא מתפלל? ביום השלישי. לעומת זאת כאן הוא בא ועיר מהלך יום אחד, ויקרא ויאמר עוד 40 יום ונינווה נהפכת, והם חוזרים בתשובה. שבואו תראו איזה נבואה מוזרה יונה מנבא. עוד 40 יום ונינווה נהפכת. מה חסר בנבואה הזאת? למה? מה? למה ומה צריך לעשות? אוקיי, למה עוד 40 יום ונינווה נהפכת? כי חטאתם. מה צריך לעשות כדי שהיא לא תתהפך? מה צריך לעשות? לחזור בתשובה. מה עוד חסר? מי אומר את זה? תראו כמה... הוא לא אומר להם אפילו כה אמר השם. סתם הוא הולך ברחוב ואומר עוד 40 יום ונינווה נהפכת, הוא אפילו לא מקיף את כל העיר יום אחד. זאת ההגדרה של שביתה איטלקית, נכון? כלומר, הוא אומר, אני הולך ואני גם אומר, כי השם מכריח אותי, אבל בדיוק אני אעשה את זה הכי נצנץ שאפשר, הכי ראש קטן. מינימום שבמינימום. אני מודיע להם עוד 40 יום ונינווה נהפכת, ואני מקווה, אומר יונה, שאף אחד לא יקשיב לי, וזה יקרה. אבל כמו שכבר אמרנו בפעם הקודמת, כל נביאי המקרא נכשלים, וגם יונה. רוב נביאי המקרא מנסים להחזיר את האנשים בתשובה ולא מצליחים. יונה מנסה לגרום לאנשים לא לחזור בתשובה, גם הוא לא מצליח. וימינון שנינווה באלוהים, ויקראו צום, וילבשו שקים. לא כתוב הימינון שנינווה ביוד כבב, כי למה? בפרק א' כן היה. בפרק א' יונה הבין את הטעות שלו. כי ברגע שהוא ניסה לא להיות נביא השם, אבל ברגע שהוא אמר, ואת י' כ' ו' כ' אלוהי השמיים אני אראה אשר עשה את היבשה, בום, האנשים הופכים להיות, יראה השם. הוא אומר, הפעם אני אהיה יותר חכם. אני אפילו לא אזכיר את השם שלו, ואמרתי, לא אזכרנו ולא אדבר עוד בשמו. אני אתן נבואה, אני רק לא אגיד את שם השם. לא עוזר. אז הם מאמינים באלוהים, שזה מושג כללי, לאו דווקא שם פרטי. ויקראו צומת בשוסקים, היא גדולה ועד קטנה, ואתם רואים את זה, היינו צריכים לעשות בעצם בצום גדליה. ויגע הדבר אל מלך נינווה, ויקום מכיסאו, וירד אדם דומה עליו, ויחסק, וישב על האפר, ויזעק, ויאמר בן נינווה, מי טעם המלך הוא גדוליו? טעם בארמית טעם זה חוק. אבל עושה פה משחק מילים דו לשוני, כי הוא מלך חכם, יודע גם עברית וגם ארמית. למור, האדם והבהמה, בקר והצאן, אל יטעמו מאומה, אל יראו מים, אל ישתו, כן? גם מטעם המלך הגדוליו ומטעם המלך הגדוליו, תדעו לכם שאתם לא רשאים יותר לטעום. והתכנסו שקים, האדם והבהמה, ויקראו אלוהים בחוזקה, וישובו איש מדרכו הרע ומן החמס אשר בכפיהם, מי יודע? ישוב וניחם אלוהים ושב בחרון אפו ולא נובד. אתם רואים שהמלך ורב החובל הם אחים. כאילו יש להם תפיסה רוחנית משותפת, והם אפילו כמעט מדברים באותם מילים. עכשיו, תראו את התוצאה. ועם התוצאה הזאת אנחנו גם נסיים להפעם. וירא אלוהים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה, כן? כי שבו מדרכם הרעה כמו וישובו איש מדרכו הרעה, וינחם אלוהים על הרעה אשר דיבר לעשות להם ולא עשה. הרעיון של מלך נינווה עובד בצורה מושלמת. הם ישובו, והשם ישוב מחרון אפו. הם יעזבו את דרכם הרעה, והשם יראה שהם עזבו את דרכם הרעה, והוא ינחם על הרעה. עכשיו יש פה שתי רעות. רעה אחת, זה המעשים שלהם, ורעה שהם רעים מוסרית, ורעה שנייה, זה העונש שהוא רע להם, ברמה התוצאתית. תשובה יפה וטובה שגורמת להשם לרחם על אנשי נינווה, ואין ספק שיונה, הנביא המצליח ביותר במקרא, אמור לשמוח שמחה גדולה, אבל כדי שתראו עד כמה גדולה של שמחתו של יונה על ההצלחה המסחררת של נבואתו, בשביל זה אנחנו נצטרך להיפגש בעוד שבוע. זהו, תודה רבה לכם.